אהלן חברים, אנחנו כאן בגרין, הפועל נצרת עילית שנמצאת בתקופה טובה, מארחת את הקבוצה מבני לוד שגם נמצאת במומנטום טוב עם שני המאמנים, אהלן ירון נחומון. אהלן פאדי. איך ממשיכים את ההצלחה? אתה יודע, יש מתנגד, יש פה קבוצה טובה שכמו שציינת במומנטום טוב, התחזקה בשבועות האחרונים, אנחנו מבחינתנו מסתכלים על עצמנו, התכוננו ללוד, נותנים לה את הכבוד שלה, אבל יחד עם זאת יודעים מה אנחנו צריכים לעשות, שזה שחק התקפי, שחק מהר, שחק קדימה, מגרש פה הוא לא מגרש רגיל, אנחנו מתאימים את עצמנו למגרש. אתה מסכים איתי שהמטרה שלכם זה פלייאוף עליון? אני מסכים איתך שהמטרה שלנו לא השתנתה מתחילת העונה, להישאר בליגה בלי מאבקי תחתית כמו שהיו בשנים האחרונות, לקדם שחקנים צעירים, הן אם זה מנצרת עילית ומחוץ לנצרת עילית, ולהחזיר את הקהל. עם הקהל לא כל כך הצלחנו עד עכשיו, שחקנים צעירים מתקדמים פה, יש לנו 5 שחקנים בהרכב מתחת לגיל 21, זה לא דבר של מה בכך. מאוד מאוד נשמח, אנחנו באמת לוטשים עיניים לפלייאוף העליון, מאוד מאוד נשמח להיות שם. שלומן, זה רגע עוד שבוע שהבלם שלך כובש, כשהחלוצים בסוג של שביטה, זה מגיע מאחור מאוסניה, גם השבוע עושה זאת. קודם כל חמסה, כן? חמסה בעיני כל אלה שמסתכלים בצורה הזאת, אבל כן, זה חלק גם מהכדור. יש כאלה שמסתכלים? כן, יש כאלה שמנסים לנחס, אני יודע, איך שבא לכם, הרי בסוף הכל מלמעלה. כן, לפי דעתי מאוד חשוב ששחקני ההגנה גם צריכים לקחת חלק מניצול מצבים נייחים. למזלנו שמאור סמיה זה משחק שני רצוף שהוא מצליח להפקיע, אני מקווה שגם ימשיך בתקופה של ההפקעה הזאת. הגענו לפה, יש לנו מטרה שלמשיך את המשימה שלנו בהישרדות, להישאר בליגה. אנחנו משחקים בזמן האחרון טוב, נותנים כדורגל, גם באותו זמן לוקחים נקודות שזה הכי חשוב. נקווה מאוד שהמשימה שלנו תימשך לעוד שבוע. סוף סוף אתם מעל הקו האדום, משנה משהו בהכנות שלך? לא, זה לא משנה כלום, אני עדיין לא נשארתי בליגה, כשאני אשאר בליגה אני אשנה את ההכנות שלי. טוב חבר'ה, שני המאמנים כמובן עם החיבוק ולחיצת הידיים. מעניין איך זה ייגמר כמובן בין שני נאמנים שאחד רוצה להשתלב בפלייאוף העליון והשני שרק רוצה לברוח ולהמשיך להיות מעל הקו האדום. ב3 זה מתחיל, אליכם בחזרה. שלום לכם, אנחנו כאן בגרין, התעכבנו קצת כי השופט שלמה אברהם גילה איזה חור בדשא שם והיה חסר לנו קצת חול, ובסוף יש לנו גם חול ואולי מה לאכול ומה לקור לכם במשחק הזה. חול בדשא? חול בדשא? עם אבי אימקי בשער, 0-0 כמובן. אם נלך לכל המגרשים שם אנחנו נראה בחור. פאדי, לך עם ההרכבים ועוד מעט אני נותן לך סיפור שלא שמעת דבר כזה, אבל לך עם ההרכבים. יאללה, אני בקושי שוב, אני אשמע אותך בהמשך יותר טוב, מבטיחים לי כאן, אנשי הפקה. אבי איבגי בשער, שי קוסטנטינוס, יבגן ברקמן, יוריציה גרייץ, דולב אזולאי, יאב גורפנקל ואיתן וולבון בקישור, אחמד חסום, גיא דיין, חוליו סזר ויסם אלישה, שכמובן מצטרף לקבוצה של ירון אופנבון. נלוד עם רז קרני, מאוס סמיה, הכובש המצטיין מזה שבועיים, בן גרבני, עומר משלה, מוחמד אבולג'ה, חן רובן, פיליפ אבו מנה, אנס דפור, אנואר מורד בקישור, דייגו סליס וויקטור מראי הם האנשים של סלימן זברקה שרוצים להמשיך כמובן במומנטום. הקבוצה של מלוד רוצה אותה 3 נקודות יותר מאשר נצרת עילית, רוצה כמובן להמשיך להרגיש את האוויר מעל הקו האדום. הכדור עכשיו לדייגו סליס מנסה, אבל אז אולי נמצא שם לתקן. הופעם עכשיו גורפינקל שולח את הכדור לאמצע לסם אלישה, גיא דיין מנסה, אנור מורד חוטף את הכדור, מורד תודה פאדי, גרונדמן, שי נובלמן, נירוני רמת השרון, ביתר תל אביב רמלה, נצרת עילית בני לוד. איזה כיף לשמוע אתכם, טוב מאוד. עכשיו אנחנו כמובן 23 דקות של כדורגל, 0-0 עדיין. התחלתי בפתיחה ואמרתי לוד רוצה להמשיך את התקופה הטובה, ואכן ביכולת היא יותר טובה, היא יותר מסוכנת. אנס דבור יום נפלא שתי בעיטות, ואלמלא השוער הנפלא והמנוסה אבי איבגי וגם הערנות של הבלם ברקמן, זה היה יכול להיות גם 1-0 ואולי 2-0, אבל ההגנה המנוסה והשוער של נצרת עילית כמובן לא מסתדרים עם היכולת והזריזות. פאדי, אני מנצל את זה, אני מנצל. פאדי, אני מנצל שהכדור בחוץ לספר לך, תקשיב טוב, ויושב על ידי שיהיה, שבעונת האליפות של הפועל חיפה, אימן את מכבי הרצליה, הקטין את המגרש בהרצליה, וניצח את הפועל חיפה, עוד מעט הוא התייחס, ולמה אני מספר לך? שים לב לסיפור הבא, אתמול הרחיבו בגרין את אזור נקודת הקרן הצפון-מזרחית. הקשר גיא דיין התלונן שאין לו מקום לקחת תנופה ולהרים כדורי קרן איכותיים. המנהל המקצועי רועי כהן, פאדי, המנהל המקצועי רועי כהן ומנהל האצטדיון דאגו לשדרג את האזור, להרחיב אותו, לנקות את האדמה, לפנות את הרמות הבוץ והצמחייה שהפריעו לדיין,
הרחיבו את נקודת הקרן הצפון-מזרחית. זה האזור, שימו לב חברים. זה התוספת, אנחנו רואים את זה, סיפור ענק, שאתה הקטנת מגרש כדי לנצח. תשמע, צריך לדעת מקצועית, לקרוא את הקבוצה היריבה, בהפועל חיפה שיחקו טלקר, מגן ימני, וגרייב, מגן שמאלי, עם ג'ובאני רוסו. הם רצו על הקו, הם היו צריכים את המרחבים, אתה יודע, בצדדים. אמרתי, וואלה, הם מנצחים כל משחק, אף הפסד אין להם. אמרתי, נצליח, סך הכל, חצי מטר וחצי מטר. חוקי, פסיכולוגי. חוקי, חוקי, פסיכולוגי. הם באו, התותחים הגיעו, עולים למגרש, שבר! וואי, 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 וואי. שי קוסטנטין, למה אתה לא דוחק את הכדור פנימה? חוני וסזר עושה את הסיבוב. בועט נכון, ושי קוסטנטין כמונו מסתכל על הכדור הזה יוצא החוצה. למה הוא לא דחק פאדי? זה לא להאמין. הוא לא שומע אתכם, היה עסוק בדשי. טיפול על הכדור. החמצה ענקית. טיפול על הכדור, יואו. עכשיו הוא תופס את הרבה. לא להאמין, תזמון, תזמון. מה לעשות? הוא קצת וואי וואי, אני פחות מוחא כפיים, ירון, אוכל בואים לחניכים שלו. השחקנים של הפועל חיפה מגיעים, אני מחדר הלבשה, יודע מה הולך לקרות, מסתכל למגרש, ידיים בכיסים, גרייב, כולם עולים למגרש, בודקים את המגרש, וואלק, מה, סוג קטן, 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 פסיכולוגי, ניצחנו 1-0, מי שנותן את השאר זה מנתניה. אז אתה מאמן או פסיכולוג? הכל, שמע, אתה צריך לדעת כל דבר, מה שאתה אומר. משה, לגבי קרנות, מי כמוך מזדהה בטח עם גיא דיין. תבין שחייבים... מה זה, זה מה שצריך להיות ברור מאליו, שיהיה לך מרחב ורמה. אתה לא יכול להרגיל, יש לך 20... וואלה, בנות, באת שם, אתה יודע, עוד מגרש קטן כזה, מיני כדורגל. קט רגל בצד. דרך אגב, זה נראה לי משהו סינתטי שם, הרחבה הזאת. מסתבר ששיה וירון אוכנבום הם סוג של מוריניו. לא, אז אני אספר לך עכשיו משהו חי. הפועל תל אביב משחקת עכשיו. בוא נשאר במצב המסוכן הזה, רק אנחנו דבור, אוהב את המצבים הנייחים האלה. השחקנים שלו מוכנים ומחכים לכדור של אנס דבור, כמו של שחקן אחד, דבור, דבור, הכדור חזק. אכן ניסה להפיע, אתה שואל. משה, אתה בטח תרצה לדעת. הפועל תל אביב משחק עם נשר, הפועל תל אביב קבוצה מקצוענית עם ניסיון גדול, משקים את המגרש בחורת, משקים את המגרש, עושים אותו אפילו עוד. כאן, מצב מסוכן לנצרת עילית, דיין, מתקדם, הנה הכדור חזק, וואו, יאללה משקוף, קלופי של ביתה של גיא דיין, אוהב את הכדורים האלה. זה מעבר פאדי, זה מעבר פאדי, זה מעבר לאוהב את הכדורים האלה, אחי, נצרת אלית, נצרת אלית, זה במיוחד מצבים נייחים, גיא דיין עם 7 שערים, הכל סביב המצבים הנייחים, וזו גם גדולה שיהיה, כן, שיש לך שחקן, שיודע מכדורים נייחים, לעשות שערים, זה איך הוא שחק לקבוצה. עד ויקטור מראי, אבל הכדור מגיע לאנס דבור, שם אלישה מאחור, אנואר מורד, צריך להיות זהיר, וזה מה שהוא עושה לויקטור מראי, מנסה להסתכלר, ויקטור מראי, לאנס דבור חוטף את הכדור גיא דיין גורפן קהל מרחיק, מורד יופי של פעולה של אנס דבור, יופי של שחקן, אבל הכדור הזה יוצא החוצה. טוב חברים, מה אתם אומרים? משה, אנחנו בדקה 40 רק הפועל תל אביב עם 3 שערים, השער 0-0 יאללה, אני רוצה גולים כדור אתה יודע למה? אנחנו אמרנו רק על הפועל תל אביב. אני רוצה... הכתובת העיקרית שלך זה שיהיה לגבי הגולים. יאללה חברים, הפועל חדרה, הפועל... עדיין תיקו אפס, פשוט נפלא איך השחקנים מצליחים להרוג את המשחק הזה עם הכדורים הארוכים, לא גיא דיין, לא אחמד קסום, בצד השני לא פירי אבו מנה, כל שחקני הקישור לא מורגשים, כל הכדורים ארוכים, ועכשיו כמובן השופט שלום בן אברהם נותן לנו מנוחה מהמחצית החלשה הזאת, התחילה טוב עם שתי הזדמנויות של אנס דבור. תודה פאדי, רוני רמת השרון, ביתר תל אביב, רמלה, שי נובל. סבלישה. אנחנו כאן בגרין כמובן מחצית שנייה מתחילה, עכשיו אין חילוף אצל שני המאמנים, וכמובן תיקו אפס, מעניין מה המאמנים מבקשים מכל השחקנים שלהם, שבעצם ראינו משחק באמת מחצית חלשה, התחילה טוב אבל לאט לאט נחלשה. התחלתי וסיכמתי את המחצית הראשונה שלא הרגשתי בכלל את קו האמצע, וכמובן את גיא דיין, בונים עליו כאן המון בנצרת עילית, אבל לא בא לידי ביטוי חוץ מביתה אחת לכיוון השער. עכשיו הכדור חזק, אבל עומר משאלה נמצא שם, מקדים את ג'וליו סזר, משאלה לכיוון של חר רובן, אבל הבלם המנוסה, ברקמן, ג'ניה, שולח את הכדור הזה החוצה, ועומר משאלה ייקח כמה צעדים,
משאלה לכיוונו של שליש, הכדור לא מגיע לאמצע, הפעם גיא דיין, הכדור סליחה, היכולת של סליס ואנס דבו וויקטור מרי, איך זה בא לידי ביטוי שם השלישייה הזאת? השלישייה של בני לוד יותר נשענת על אנס דבור. אנס דבור ביום טוב הופך את כולם לטובים, אבל אנס דבור התחיל את המשחק, אמרתי לכם, טוב מאוד, לאט לאט נחלש. ויקטור מראי הוא התשע הקלאסי, הוא מוריד את הכדורים, אבל המזל הרע שלו, שג'יניה ברקמן באותו גובה, פיזי מאוד לשחקן הזה, פשוט משתק אותו, לא נותן לו חופש. כן, ומי שמפקיע את השרים בבא, יורי גירץ. פאדי, מי שמפקיע את השרים בשבועות האחרונים זה סמיה, במצבים נייחים. כן. נכון, שמעתם את המאמן אומר חמסה חמסה, אל תנחסו, כאילו תפקידנו לנחס, אבל אם לא ננחס אותו, גם מאו סרניה עולה לכל הקרמות, מאו סרניה עולה לגוח, אולי עכשיו! תודה, פאדי, דדי! מבחינתו כמובן, סזר, שני כיוון לצד השני, גיא דיין מנסה, אבו לג'ה מנסה לתפוס אותו, וגם פיליפ מנה, שומר את הכדור אצלו, מנה שולח לדיאגו סליס, דולב אזולאי נמצא שם עד... דבור, סליס, הפעם לא מגיע לכדור, וואה, רגל גבוהה מאוד של דולב אזולאי, ועכשיו הוא רואה כרטיס אדום, דולב אזולאי, שתי עבירות תוך דקה אחת, איפה השכל? איפה השכל דולב אזולאי, לפני דקה וחצי עושה עבירה, ועכשיו את העבירה השנייה, ומעניין איך יגיב סלימאן זיברגה על הפעולה הזאת. פאדי, החלטה נכונה של שלומי בן אברהם. החלטה נכונה של השופט שלום בן אברהם. שולף את הכרטיס הצהוב השני לדולב אזולאי, ואחר רמת רגל גבוהה. החלטה נכונה. פאדי, החלטה נכונה של שלומי בן אברהם. של סלימאן זיברגה, שהוא מכניס את רז שביט, סוג של קשר תקיפי. רז שביט יחזיק שם בהחלט החלטה נכונה של שלומי בן אברהם, כרטיס צהוב ומקום להמר אולי כדור עכשיו אצל חולי אוסזר, מסתכל איפה אתה שם, שולח את הכדור דווקא לשי קוסטנטין, שי עוצר את הכדור לרגל ימין, עולה אלישע, שער עצמי! אמרנו האם השבוע הוא יכבוש, אכן כובש, כמה אומלל מאוס סניה, מלפני שלושה שבועות כבש, מלפני שבועיים כבש, וגם היום הוא כובש את הרשת הלא נכונה, 1-0, 10 שחקנים בצורת עילית מול בני לוד, כובש השער, מעוז סמיה. פאדי, אתה מנחוס, תקשיב, פאדי, אתה מנחוס, בחרת אותו איש החודש שלך, תראה מה עשית. וואלה, רק אתה בתוך הפלייאוף העליון, שים לב של הטבלה. אז לפני דקה כמובן נצרת עילית רצתה להמר, עלי כנאני שהגיע מנשר, החלוץ המוכשר, רצה להיכנס, אבל עכשיו הוא כמובן עם 1-0, לא יעברו בעשרה שחקנים, דווקא גר עובד, המנופה, אבל עושה שם עבודה טובה, צריך לציין את זה ולהגיד את זה, עושה שם עבודה מצוינת. משה, אם הם מנצחים, הם 32 נקודות. יש להם ניצחון 58 משחקים, זה פשוט מדהים. תודה, תודה, פאדי, עוברים לדדי מיכאל בי. אנחנו מחכים להזדמנות המסוכנת הזאת, וגיא דיין מהנקודה הזאת, מעוז סמיה, בוחר להחזיר את הכדור לשוער שלו, השוער היה מטר ממנו, אבל כשאתה עם אפס ביטחון, כבש את הגול עצמי, הוא בוחר להחזיר את הכדור לשוער, ומיד כמובן תופס את הראש, מבין איזה טעות הוא עשה, גיא דיין, שי קוסטנטין, שניהם מומחים לכדורים האלה, השופט לוקח את הכדור עוד לפינה, האם גיא דיין, עם המהלכים שלו, יסובב את הכדור, או שהוא יקשיט לראש של... לא, זו נגיעה, פאדי, זו נגיעה של קונסטנטין, וגיא דיין יבט לשער. גיא דיין הוא זה שיבט לשער. השחקנים של נצרת עילית, להזכירכם, 10 שחקנים, נצרת עילית בעקבות האדום של דולב אזולאי. גיא דיין, הוא האיש, תראו את החומה הזאת של בני לוד, רז קרמי בשער, וכנראה ששי קוסטנטין הוא זה שיבט. דיין לקוסטנטין, הנה הביטה, וואה, עד הפעולה העילית. ככה פילדלפיה לקחה השבוע את הסופרבול. אז
איזו ביתה רעה, משה, אה? תוריד את הגוף. זה שיר, אוהב את זה, תוריד את הגוף, אה? עד שאתם מקבלים הזדמנות כזו מסוכנת. בגלל זה אין בועדים, מה אתה חושב? בגלל זה אין בועדים, אנשים לא יודעים. מסוכן, מסוכן, אבל תודה לך פאדי, תקווה אחת, פאדי מוסטפה, נצרת דלית בני לוד. מה קורה שלכם פאדי? פעולה טובה של איתן וולבלום. עכשיו גיא דיין, לאיתן וולבלום, איתן 2-0, חוליו סזר! כובש השער, חוליו סזר, איתן וולבלום. עם הבישול, חוליו, סזר, עושה את השני, 2-10 שחקנים, להזכירכם, נצרת עילית, 0, בני לוד. עוד פעם, מה עושה לי שם? כן, הוא לא מגיע, הוא לא מגיב, אבל... אתה אומר, אי אפשר להשאיר. אבל בגלל זה אי אפשר להשאיר. לא, אף אחד לא מאשים אותו, אבל תראה. אף אחד לא תקדים אותו. אני אומר לך, תשמע, אוכל בהם עושה עבודה מצוינת שם, הקבוצה הזאת עושה דיון 32 נקודות, הם מדגדגים מאוד את הצמרת. הם שחקים כדורגל יפה, הם שחקים כדורגל טוב. הם בתקופת המאגן, הם עושים כדורגל טוב. פשוטה מאוד, 10 שחקנים מנצחים. שימו לב חברים, שימו לב. אבי איבגי כמעשה, יגאל מנחם האגדי, גם אוכנבום רץ לקראת כניסת השבת, אוכנבום רץ עם אבי איבגי, הם יעשו את הדרך לאחד מהצימרים הקרובים, משפחתו של אבי איבגי מתגוררת בנצרת עילית, אין אפילו זמן לשמוח עם האוהל שהתפתח לנו במשחק, זה משחק במעמד צד אחד. שהחל עם הרחקה מוצדקת, שליפה נכונה של שלומי בן אברהם כאשר הרמת רגל גבוהה ונצרת עילית נותרת נשארת בעשרה שחקנים אבל בעשרה שחקנים שימו לב מה עושה נצרת עילית זה מתחיל עם שער עצמי של מאור סמיה מאור סמיה שהבקיע את שער הניצחון מול מרמורק את שער הניצחון מול רמת השרון היום עם שער עצמי אומלל מבחינתו השחקן הוותיק הזה ונצרת עילית עולה ליתרון של 1-0 טעות קשה של מאור סמיה נצרת עילית ממשיכה לתקוף ממשיכה להיראות נפלא למרות שכאמור עם 10 שחקנים התקפה נוספת של נצרת עילית חוליו סזר מעלה את אוכנבום ליתרון של 2-0, זאת גם התוצאה בסיום 2-0 לנצרת עילית מול בני לוד, נצרת עילית עושה זאת בגדול, 8 משחקים, ניצחון 5, אוכנבום רץ הביתה עם אבי איבגי, השוער שלו, בכדי לא לחלל את השבת, אבל גם איבגי וגם אוכנבום יעשו את הדרך השמחה הביתה, שמחים, עולזים, כל הכבוד לנצרת עילית, משה, נצרת עילית בתוך אזור הפלייאוף. בתוך, גם הם שחקים כדורגל. לפחות הם בורחים מהתחתית. כל הכבוד בורחים מהתחתית זה בהחלט, הם בורחים מהתחתית, אבל בכל, אתה יודע מה, אני גם ראיתי אותם כפיים וגם שיחקתי מולם, הם שחקים כדורגל טוב. מבחינת בני לוד, חוזרים לאזור הסכנה. חוזרים חזרה אחרי הצלחה של שבועיים, הם חוזרים חזרה, ואני רוצה להגיד לך אם אתם רוצים ואתה אוהב את השריפות, שריפות אבל אמיתיות, אם מכבי הרצליה רק מנצח, אף אחד יותר לא. כל החצי טבלה למטה בסכנת ירידה. אז אוכנבום חמוד עשה את הדרך המהירה בריצה לכיוונו של פאדי מוסטפה. הלאה רב שלום חברים, 2-0 מנצחת נצרת עילית את בני לוד, גם מאור סמיה וגם חוליו סזר כובשים, ואני רוצה לשמור קודם כל ברכות את ההסבר שלך, מחצית ראשונה חושך, שנייה נפלאה. קשה מאוד לשחק במגרש הזה, אני חושב שלוד באו באמת עם משהו שמאוד מאפיין אותם, אגרסיביות, היו מאוד מאוד נחושים, מאוד מוכנים למגרש, ככה שבאמת היה קשה גם לנו וגם ללוד, אבל בסופו של דבר, כדורגל זה משחק של טעויות, אתה מנצל טעות אחת, אתה מוביל, לוד היו בלחץ אטומי, שהם בפיגור מול 10 שחקנים. אולי סוף סוף בצאת את הנוסחה, 10 שחקנים, יותר טובים 11 אצלך. אנחנו עד היום ניצחנו משחקים 11 שחקנים, אבל בהחלט אפשר להגיד שבמחצית השנייה היינו טובים יותר, יותר יעילים, היינו חכמים יותר וניצלנו את זה. הוצאת חכם בשביל להתקרב לפלייאוף העליון. כן, בהחלט, ולהתרחק מהתחתית, פלייאוף עליון, כמו שאמרתי בראיון לפני תחילת המשחק בפריגם, אנחנו מכוונים לשם, אנחנו מאוד חולמים, מאוד רוצים להיות שם.
אני חושב שהדברים שלך גם משכנעים את הילד שמהנהן את הראש, תודה לכם. תודה. ובכן, זהו כמובן ירון נופלבאום שרץ לשבת יחד עם אבי אבגי. 2-0, בני לוד ממשיכה להסתבך בתחתית. תם הסיפור, אליכם בחזרה. תודה, תודה פרימו, כבר אנחנו לוקחים את זה לאולפן, אבל לפני כן, צמרת הטבלה, הפועל תל אביב בדרך הבטוחה לליגת העל עם 45 נקודות, אבל שימו לב מה קורה, מהמקום השני ומטה, לא היה דבר כזה מעולם, בליגה הלאומית הכל צפוף, כל הקבוצות נאבקות על המקום השני, על כרטיס העלייה לליגת העל, גם ביתר תל אביב רמלה, הפועל חדרה, אפולה, אפילו נצרת אלית יכולה לראות את עצמה כנאבקת על העלייה. תוציאו את נשר, תוציאו מהקונסטלציה את נשר שנועלת את הטבלה. מכבי הרצליה תשחק מול מרמורק ביום שני, אז כל מה שאמרתי על צמרת הטבלה, כך הם פני הדברים גם לגבי התחתית. בני לוד עמוק בבוץ, הפועל רמת גן שתשחק מול ראשון לציון, איזו ליגה לאומית יש לנו זאת.